ديروا بالكم. ولا كنت بنسونها ولا فاهم كل تصور ان شاء الله لما تشاء חיילים, לכו הביתה! אין לכם מה לעשות כאן! אין לכם זכות להיות פה! כל העולם יודע שהנוכחות שלכם כאן היא לא חוקית! ההוראות שלכם והקצינים שלכם והפוליטיקאים שלכם כולם מתנהגים בצורה בלתי חוקית וגם אתם ואם הקצינים לא רוצים למצוא את עצמם בהאג כדאי להם להסתלק מכאן בהגנה לישראל צריך להגן על ישראל לא על יהודה ושומרון שהם פלסטין בעצם פה זה פלסטין לא ישראל קודם זה היה ירדן עכשיו זה פלסטין זה לא ישראל אפילו לפי חוקי ישראל, לא רק לפי חוקי הקהילה הבינלאומית זה לא ישראל אז מה אתם עושים פה? חייל! אני אלעת אתך! לך מבוא! לך מהדמה שלנו! אין לך מקום בו! אין לבן עפיר בן חפיר הבא! זבל! אין לו מקום! נתניהו אין לו מקום בו! ילכו לאורופה! תחזרי מההפגנה נכון?